זה היה אדון רוני שעובד אצל ליאורה. זה רביב. רוני קיבלנו לעבודה מחוסר ברירה, הבנות... וואי, איזה פרגון, בא לי למות. סליחה, כשאני מדברת, אז אני מדברת. אתה שותק. הבנות רצו מישהו שיקרא מסמר, מישהו שיקלט השלייה, מישהו ילך לדואר. והמישהו הזה כבר זרם, התחילה החיים בולדות. ורוני האמת מאוד רצה להיכנס לצוות, אז נתתי לו צ'אנס. הוכיח את עצמו יפה של ידיים טובות, והוא נכנס נראה לי באהבה, נכון? לגמרי. אנשים שבדיוק צריכים את העבודה הזאת בזמן ויש איזה קטע כזה, לפעמים אני מרגישה כאילו אנחנו כזה אסופיות כאלה שכאילו ממש באת לנו בזמן. הכל מאיפה, אילנית? לך יש משהו להגיד? לך יש משהו להגיד, אילנית? כן, שהיה לנו כיף היום. הצגה, חבל הזמן, תודה רבה. הצגה של שמואל שוחט, הדיגוק, הצגה מדהימה. לקחתי את החבר'ה שלי היום להצגה, שיבינו עד לאן, כמה רחוק אפשר ללכת עם הבובות, איזה עולם, ובאמת השמיים הם הגבול. היה מהמם. להגיד, באמת לא תכננתי להיות איפה שאני נמצאת. כן, קצת מפחיד להיות איפה שאת נמצאת כרגע, לא אהבת האמת. נראה לי שאיפה שאני נמצאת זה המקום שאני צריכה להיות בו. אני רק מראה איפה את נמצאת. זהו, מה שיהיה, אני יודעת, גם שאנחנו עושים דברים באהבה, ואני מאוד שמחה שכולכם איתי. כיף שאתם איתי. גם אנחנו שמחים. ועל עמק, יהיה טוב. בסוף שיהיה. אמן. העיקר שיהיה. אין, החיים שלי שחורים. רוני, נו די כבר. שחורים. רוני, התחלנו לצלם על זה, אם אתה יכול לא להפריע. אין, נו, לפני שהזיכרון ייגמר. שלום ליאורה, זה רביב. מה שלומך? בסדר. רגע, שכחתם אותי. יאללה, נו די. בוא, הוא לקח כדור, אז זה בסדר. בלעתי אותו אפורי. כן. ליאורה זה רביב. ליאורה. ליאורה זה רביב. האומנית והיוצרת. נו, מה יהיה? איך התחלת עם הקריירה שלך? קריירה? סיפורים. טוב, מי שלא מכיר אותי, נעשה את זה זריז, כי אין הרבה זיכרון במצלמה. ורוני, אל תיכנס לדברים שלי כל שנייה, תעשה טובה. מה קשה לך? שאלה טובה. כן, יש לי קושי. כל בוקר שאני יוצאת לזה, ליאורה!
מרגישה כמו איזה אימא ברבזה שכל האפרוחים ככה רצים אחריה ולא נותנים לה ללכת, ואז אני מגיעה שעה באיחור לגננת והיא אומרת לי, מה, אבל קבעו איתי ב8:30, ומה אני אספר לה? ליאורה! חוסר אחריות. בקיצור, אז וגם כשאני מתקשרת, ליאורה, תתני לי את ליאורה. לפעמים אני אומרת, יואו! אני צריכה את השקט שלי. אבל בסדר, אין מה לעשות. זה קושי מבורך. בלי עין רע, חמסה חמסה. וצריך לקחת אוויר, לנשום עמוק והרבה סבלנות. לא קל עם הנסיעות בכבישים. בימים החמים האלה אני עושה הרבה קילומטראז', מפעילה מזגן ועושה את מה שאני צריכה לעשות כדי שיהיה לכם עבודה. עבודה בהחלט טובה. מה מאכזב אותך, ליאור? מאכזב אותי? לפעמים אני מתאכזבת חייב שיהיה קצת. מה משמח אותך, ליאורה? אתם משמחים אותי. כיף לשמוע את זה באמת. כיף לשמוע. זהו, ונורא כיף לי שגננות עובדות עם הדברים וילדים נהנים מהם. זה סיפוק אדיר שאני מעלה, זאת אומרת שאני רואה אחר כך בפייסבוק את הילדים עם האביזרים שלנו. אין אושר יותר גדול מזה. באמת. אז זאת שאלה קטנה. חוץ מרוני. חוץ מרוני עם הכיפות הזה על הראש. אני צוחקת לצערי לעתים מאוד רחוקות. אנחנו מרגישים את זה. אתם יודעים שכמו שאני צוחקת גם אני בוכה, אין מה לעשות, אני בדיוק כמו כולם. תביא את הפישו. מה את צוחקת? זה משהו חדש שנכנסתי אליו, באמת, קודם כל זה כיף נורא גדול להיות במקום של נתינה. הסדנאות מבחינתי זה עוד כמה שעות שבדרך כלל הערבים שלי פנויים, זה זמן ככה שאני נרגעת מכל הימים הלחוצים. יש את הסדנה הזאת שהיא מדהימה, עם בנות מדהימות, ונורא כיף לתת מהידע. ידע שבאמת רוב רובו זה פיתוחים שלנו, וזה כיף נורא גדול שבאות בנות במיוחד. רוב התלמידות הן בעצם בנות שהיו לקוחות שלנו ושמכירות אותי גם, שנמצאות כבר בקשר אישי איתי, וזה מאוד כיף ככה שהם בחרו לעשות את הדרך הזאת, ללמוד, להתפתח. זה יופי של דבר, אם היו עוד ימים בשבוע הייתי עושה עוד, אבל אלוהים נתן שבוע ימים ליאור, לא צריך להצליח. כמה אפשר, אז את חושבת שמבחינת החלומות שלך את מספקת את עצמך היום? אני מאוד גאה במקום שאני נמצאת בו היום. עבדתי מאוד מאוד קשה. עבדתי מאוד קשה להיות במקום הזה. לא חלמתי שיבוא יום ואני פה אנהל פה צוות כזה גדול מבחינתי. זה הרבה אחריות, זה ניהול, זה סבלנות, זה להקשיב ולהיות קשובה ולהכיל. גם בחוץ, גם בפנים, גם למצוא את האנרגיות תמיד להיות עם הגננות, עם המורות. באמת אני עושה מעל ומעבר כדי שכולן יהיו מרוצות. כולנו פה בני אדם, מדי פעם יש טעויות, לעתים נדירות יש טעויות או לא יודעת מה, או משהו אחר. אני מסבירה לכולם שכולנו בני אדם עד כה, אני שמחה שהם מקבלים בהבנה ובאהבה. זה המקום להזכיר את מירב האוסמן,
בזכותה באמת המון קרדיט מגיע לה שהיא נתנה לי במה די בהתחלה והיום קצת התפתחנו ושיתופי פעולה מהסוג הזה עם עוד יוצרות הם בעיניי מאוד מבורכים. מאוד. רוני, היום שאלת אותי, מה שאלת אותי היום? אם את, יהיה לך קשה ותהיה עצובה אם אני אעזוב, אמרת לי לא. כן, אז כל כך רציתי לספר לך שאני כן אהיה עצובה, אבל אני מתגברת. בזה אני בטוח. בזה אני בטוח.